הבאים לפודקאסט, שירים ומחקרים, בהנחייתם של איתי גולדפרב, שרון ברוסקו ומאור גבאי. מאזינים יקרים, אנחנו מזמינים אתכם להירשם לערוץ שלנו, לעשות לייק, לשלוח תגובות, להעיר, להגיב, לשתף, כך שלא תפספסו שום פרק ותוכלו גם לקחת חלק פעיל בערוץ שלנו. אז ברוכים הבאים לעוד פרק נוסף של שירים ומחקרים. שלום איתי, מה שלומך? מצוין, תודה רבה מאור היקר. טוב, אז מה שאנחנו עושים כאן בפרק הזה, אנחנו עושים סגירת מעגל של הפרק הקודם. בפרק הקודם נתנו תחזיות. בפרק הזה אנחנו נדון בתוצאות של תחרות פיתוח הגוף הגדולה ביותר והיוקרתית ביותר בעולם, מר אולימפיה. בפרק הקודם שעשינו אני ושרון, אז הסברנו קצת על השיפוט, יותר נכון שרון הסביר על השיפוט בתחרויות של פיתוח גוף, ונתנו תחזיות בשתי קטגוריות עיקריות של מר אולימפיה. בקטגוריה אחת שזה ה-Men Open Bodybuilding, מה שנקרא Open Division, והקטגוריה השנייה זה ה-Classic Bodybuilding. האמת לא כל כך, יש המון קטגוריות, לא דנו בכל הקטגוריות. ראינו שדווקא בדף של שרון עלתה תגובה אחת בפייסבוק, מדוע לא דנו בקטגוריות שונות, כגון קטגוריות נשים. האמת, למען האמת, יכול להיות שהיינו כן צריכים לדון בזה. אני באופן אישי לא בקיא בקטגוריה הזאת, אני לא עוקב אחר המתחרות, לכן אני עוד פעם מהצד שלי לא כל כך דן בזה, אבל כן בשמחה גדולה הייתי מארח או דן עם אנשים שבקיאים בקטגוריה הזאת, בשמחה רבה. אבל נציין שלאחרונה העלינו פה לערוץ פרק שלם על פיתוח גוף תחרותי לנשים עם אולגה ליאונידוב. אתם יכולים לחפש ולצפות פה בערוץ ולהאזין לפרק. הפרק הזה הוא פרק מספר 6, אז ככה שתדעו, מי שמעניין אותו קצת פיתוח גוף לנשים, אז יש לנו את התוכן הזה בערוץ, וכמובן אנחנו נעלה עוד תכנים בנושא הזה, כי אנחנו רואים שזה מעניין, ואנחנו כבר יוצרים קשר עם אנשים ונשים בתחום הזה. לגמרי. ככה, מה היה לנו באולימפיה? אז האמת היה לנו אולימפיה משוגעת, מפתיעה מאוד, אותי בכל אופן מאוד מאוד הפתיע. נציין שיש לנו מר אולימפיה חדש, ששמו סמסון דאודה. אתם יכולים לראות אותו פה בתמונה, אני כמובן אוסיף את התמונות של כל המתחרים שאני מדבר עליהם, אז מי שמעניין אותו לראות איך הם נראים, הכל יהיה פה בסרטון. כמה נתונים מדהימים, אוקיי, שמבחינתי אצל סמסון דאודה. אחד זה העובדה שעד שנה שעברה, עד שנת 2023, הוא עבד עם מאמן מאוד מקצועי ומאוד מוכר בתחום, קוראים לו מילו סרצ'ב, והשנה הוא לא עבד איתו. השנה הוא החליט, איתי, אתה רוצה לשמוע ככה מי הכין אותו לתחרות? זאת הנוכחית שהוא זכה בה? אני עכשיו מסתקרן, כן, בהחלט, נשמע שיש פה איזה משהו מעניין. בהחלט מעניין, מי שהכין אותו, יותר נכון, הכינה אותו לתחרות, זאת אשתו. וואו. כן, אז זה יוצא מן הכלל, כי באמת מתוך הרבה מעגלים, כשאנחנו מסתכלים על עולם האימון הגופני, לאמן מישהו, קרוב משפחה, קרוב לבית, בקשר אישי, מאוד מאתגר. לגמרי, אנחנו יודעים את זה גם במקום שלנו, אני מניח שגם אתה ניסית לאמן את הבת זוג שלך, ואין מאמן לפי דעתי שלא ניסה, או מאמנת שניסו לאמן את הבני זוג שלהם, ותמיד יש את המקום של הפינוק הזוגי, אני קורא לזה, שצריך לדעת לעשות ההפרדה, אז אני באמת שפו גדול. כן, גם בין הורים לילדים, מאמנים את בהחלט. אז פה אתה אומר שאשתו ימנע אותו, כן. ידוע כמה זמן, מה היה שם בדינמיקה הזאת? אז זהו, יותר מדי פרטים על ההכנה לתחרות לא ראיתי. מה שכן, אני יודע שהוא פשוט עזב את המאמן הקודם, הם דווקא עזבו ברוח חיובית מה שנקרא, כי בדרך כלל ההיפרדויות האלה הם לא ברוח חיובית, פה זה היה ברוח חיובית.
ואשתו מרלנה קוראים לה, הכינה אותה לתחרות ועשתה עבודה מצוינת, אז שפו לשניהם, זה שחייה של שניהם לגמרי. מדהים. ככה, עוד פעם באופן כללי, מהנקודת מבט שלי אחרי שראיתי ראיתי את התחרות וראיתי את התמונות ואת הסרטונים והכל, אני חושב שבאמת ובהחלט הגיע לסמסון לזכות, הוא היה גדול מכולם ועם קונדישן מאוד מאוד טוב, היה תחרות צמודה לקונדישן בינו לבין האדי צ'ופן, אבל הוא היה גדול יותר ובא בצורה טובה יותר. מה שהיה מפתיע זה המיקום של דרק לונספורד. דרק לא רק שלא הצליח לשמור על המקום הראשון משנה שעברה, הוא היה אמור אולימפיה שנת 2023, הוא סיים בכלל את האולימפיה הזאת במקום השלישי, אז זה קצת היה מאכזב ומוזר. בגלל זה התחזיות שלי ושל עוד הרבה אנשים בתחום מהעולם לא ניבאו את זה שהוא ירד מהמקום השני. יחד עם זאת, האדי צ'ופן לעומתו, כן שמר על המקום השני משנה שעברה, אבל הוא לא הצליח להביא את המקום הראשון ממה שהוא היה לפני שנתיים. אז אנחנו רואים פה שיש פה תחרות מאוד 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 מעניינת. ככה, הפתעות נוספות שהיו לנו עוד פעם מהתחזית הקודמת שעשינו, ברנדון קורי שחשבתי שיכנס לטופ 5, לא נכנס לטופ 5, אנדרו ג'ק, חשבתי שיסיים במקום הרביעי, הוא לא סיים רחוק משם, הוא סיים במקום החמישי, אבל אני רוצה להגיד משהו שתזכרו טוב טוב, אני חושב שהתחרות הגדולה הבאה הולכת להיות בין סמסון דאודה לאנדרו ג'ק, אני חושב שיש עכשיו איזה שיפט בשיפוט באולימפיה, מנסים לשלב בין המס מונסטר האלה שדיברנו עליהם בפעם הקודמת, על מפלצות מסה האלה, לבין הקלאסיק פיזיק, ואני חושב ששני המתחרים המתמודדים שמביאים את זה בצורה טובה ביותר, זה באמת סמסון דאודה שזכה השנה, ואנדרו ג'ק, ואני חושב ששם תהיה היריבות הגדולה. בואו אנחנו נהיה חכמים באולימפיה 2025 ונראה אם צדקתי. טוב, זה מוקלט, נכון איתי? אז אני מאמין נכון, אפשר יהיה ללכת. אז אפשר לזכור את זה, אפשר לזכור את זה. אבל לדעתך השיפוט הוא זה שנותן פה רגע איזשהו הבדל, או שבכל זאת אתה רואה בנתונים האובייקטיביים את היתרון באמת של המנצח? אני אגיד לך, בסופו של דבר השיפוט הוא קובע את הסטנדרט לתחרות, זאת אומרת שבסופו של דבר המתחרים מנסים לרצות את השופטים, כי השופטים הם אלה שקובעים מי ינצח, והלך הרוח של השופטים הוא זה שקובע איך נראה הסטנדרט החדש באותה תקופה. אם אתה תסתכל מהתקופה של, אנחנו תמיד אומרים מארנולד שוורצנגר, אבל אולימפיה התחילה לפני, אתם רואים מילרי סקוט, אוקיי, אנחנו מדברים רק על האולימפיה, כי יש לנו עוד הרבה לפני כל העניין של סטיב ריבס ורייץ' פארק, אבל לא נדבר על זה, אני מדבר מהאולימפיה עצמה, מילרי סקוט, זה עבר לסטנדרט חדש בתקופה של ארנולד, ומארנולד לתקופה של לי הייני, ומלי הייני לתקופה של דוריאן יייטס ורוני קולמן, וכל הזמן יש תקופות אחרות שהמבני גוף נראים טיפה אחרת. ככה, במקום הרביעי, ואותי מאוד מאוד הפתיע, כי אני חשבתי שהוא יסיים במקום השישי, סיים מרטין פריצווייטר, וחשבתי שתהיה מלחמה מאוד מאוד קשה בינו לבין אנטר לברדה לבין וויליאם בונק, אבל אנחנו רואים פה שהוא סיים במקום הרבה יותר גבוה. יחד עם זאת, אנטר לברדה באמת סיים במקום השישי, כפי שצפיתי, ובאמת הוא נלחם עליו עם וויליאם בונק שסיים במקום השביעי. אז יש פה משהו שהוא לא רחוק מהתחזיות פחות או יותר. אני אומר ככה שלפי דעתי היה שיפוט מצוין בקטגוריה הזאת, ובאמת כאילו אם זה ימשיך ככה, כי היה הרבה שנים שלטעמי השיפוט לא היה משהו, השנה זה באמת היה מצוין. אז זה לגבי הקטגוריה של ה-Open Division, ה-Man Body Building. בואו נדבר קצת על הקלאסיק פיזיק. בקלאסיק פיזיק לא הייתה הפתעה מבחינת הזוכה.
אז הזוכה בפעם השישית ברציפות הוא קריס בומסטד, שאתם יכולים לראות אותו בתמונה פה. מה שהיה מפתיע ומאוד מרגש, זה שקריס הודיע רשמית על פרישה מהקלאסיק פיזיק. הוא נהיה איש משפחה, אנחנו יודעים, נולדה לו תינוקת קטנה לאחרונה, אז יכול להיות שזה היה חלק מהעניין. אבל אנחנו יודעים את ההצהרות המפוצצות האלה, יש לחבר'ה האלה בסופו של דבר חיידק לבמה, אז אנחנו יודעים מה מסתתר מאחורי ההצהרות, כי הוא הודיע שהוא פורש מהקלאסיק פיזיק, יכול להיות שהוא לוקח איזה הפסקה, אפילו יגדל ויעלה במסת שריר, ואולי בעתיד הוא גם יתחרה באופן בודי בילדינג, אני לא יודע, אני רק אומר, תזכרו שאמרנו את זה פה בערוץ הזה, כי זה יכולה להיות אפשרות, אבל מהקלאסיק פיזיק כרגע, נכון לעכשיו הוא פורש, היה לו איזה נאום מאוד מאוד אמוציונלי, אתם יכולים למצוא אותו ברחבי הרשת, שווה לשמוע את זה למי שאוהב את התחום. ככה, במקום השני, באופן מאוד מאוד מפתיע, אני בכל אופן לא צפיתי את זה, סיים מייק סמרפילד, לא לקחתי אותו בחשבון בתחזית הקודמת, יוס קלסינסקי, שגם מאוד הפתיע, הוא סיים במקום השלישי, אני חשבתי שהוא סיים במקום רביעי חמישי, לדעתי היה אפילו יכול לסיים במקום השני לפני מייק סמרפילד, פה מאוד מאוד שנוי במחלוקת, כי אני באמת לא יודע למי לתת פה את הניקוד, כי היה יתרונות כאלו ואחרים לכל אחד מהמתחרים, אז סך הכל השיפוט בסדר. רמון דינו באופן מאוד מאוד מפתיע ומאכזב מבחינתי, סיים במקום הרביעי, אני חשבתי שהוא ילחם בטופ 3 שם, בריאון אנסלי סיים די במקומות שחשבתי, רביעי, חמישי, שישי כזה, אז הוא סיים במקום החמישי, אני חושב שזה גם מבחינת הגיל וגם מבחינת הניסיון שלו כל פעם לזכות, אחרי שהוא כבר זכה, הוא זכה בעבר בקטגוריה הזאת, אני חושב שהוא גם הולך לפרוש בקרוב, זה ההרגשה האישית שלי, הוא לא הודיע על זה, ומבחינתי בקטגוריה הזאת הכי מאכזב, זה וסלי ויזרס, שסיים במקום השמיני, אני חשבתי שאחרי שהוא ניצח השנה, או בשנת 2024, את הארנולד קלאסיק, וניצח גם את רמון, וניצח גם את יורוס שסיים במקום השלישי, וגם את בריאון, הוא ילחם לפחות על המקום הראשון עם קריס ברמסטד, אני חשבתי או שיהיה בטופ 3, הוא רמון וקריס, אבל זה היה רחוק מהתחזית שלי, אני באמת לא מבין איך ממקום ראשון בארנולד קלאסיק, הוא סיים במקום השמיני, כי זה פחות או יותר חוץ מקריס ברמסטד, זה פחות או יותר אותם מתחרים, זה קצת מוזר, אני מאוד אוהב איך שהוא נראה, אבל כן, הוא היה צריך להגיע טיפה יותר מוכן, אם הוא היה מגיע בשייפ שהוא הגיע בארנולד קלאסיק, אני צופה שהוא באמת היה מדורג גבוה יותר. אז כן, כמו שאתם רואים, הייתה לנו אולימפיה משוגעת עם המון תוצאות לא שגרתיות, ובהחלט מעניין מאוד מאוד, וכמו שאמרתי גם בפרק הקודם, אז אנחנו יודעים שהנה, אתם רואים דוגמה קלאסית של וסלי ויזרס, שהגיע מוכן ובשייפ מטורף בארנולד קלאסיק וזכה בארנולד קלאסיק, ובאולימפיה הוא מקום שמיני. למה? כי אנחנו יודעים שהם נשפטים על איך שהם נראים על הבמה, יכול להיות שההכנה הייתה מצוינת, ואפילו בשעות, אני לא אגיד בדקות, אבל בשעות שלפני העלייה לבמה קרה איזה משהו שספח נוזלים, או שלא הצליחו לרוקן נוזלים, או משהו כזה ואחר, שממש מטה את התוצאות, אז זה משהו שגם אמרתי אותו בפרק הקודם, אני גם אומר אותו כרגע, זה תחום תחרותי שהוא מאוד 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 דינמי, צריך להבין את זה. זהו. בהחלט, אפשר לראות הרבה מההגבלה גם לאולימפיאדה, אנחנו מחכים לאירוע דרמטי גדול כל 4 שנים, האולימפיאדה האחרונה גם הראו כל מיני, היו הפתעות יפות ולא נעימות, אם זה בענף ההתעמלות, ואם זה בענף האתלטיקה, ריצות הקצרות, אז באמת מאוד מרתק לראות את העולם הזה, איך להגיע לאותה נקודה בזמן אמת בגמר או בתחרות עצמה, ואיך דברים מסביב משפיעים, גם כשאנחנו לא תמיד יכולים לשלוט עליהם. מעניין אותי ברמה האישית, מאיפה התשוקה שלך לזה?
אתה הכנסת, אתה ושרון הכנסתם הרבה חיים בשני הפרקים האחרונים שהצפתם את הנושא הזה אולי לראשונה בארץ ברמה הזו, ומאיפה התשוקה? ספר קצת מהחלק האישי. את האמת אני אגיד לך, אני די גדלתי לתוך הדבר הזה, סבא שלי זיכרונו לברכה היה מפתח גוף טבעי, אז תמיד התמונות האלה היו מגיל קטן, תלויות ככה מול העיניים, והוא היה נראה לי כמו איזה גיבור על כזה, זה גם המשיכה שלי לתחום האומנות, קומיקס, דברים כאלה, אז תמיד העניין של גיבורי על, זה פשוט הדהים אותי תמיד איך אנשים יכולים לקחת משקולות או אימון התנגדות באופן כללי, ועל ידי אימון התנגדות ותזונה ראויה, להפוך את הגוף שלהם לגיבורי על. היום אנחנו יודעים שזה גם גיבורי על לא רק מהבחינה האסתטית, אלא גם מהבחינה הבריאותית. אני לא מדבר על האולימפיה, כי באולימפיה, עוד פעם, ספורט תחרותי בכלל, גם אם אנחנו מדברים על אולימפיאדה, ספורט תחרותי בכלל, כהגדרה, אנחנו נגיד שהוא לא בריא, כי זה לקחת את הגוף לקצה של הקצה, אז, אבל אני מדבר על פיתוח גוף ברמה הבריאה שלו, ללא כל מיני חומרים כאלה ואחרים, זה פשוט תחום שהוא מבחינתי מדהים, הוא תורם גם לפן האסתטי וגם לפן הבריאותי. לחלוטין. טוב, אנחנו גם שמחים לדינמיקה מאוד מעניינת שמתפתחת והתפתחה בשנים האחרונות, אם זה בעולם ההתנגדות, בפיטנס, בחדרי הכושר, בזווית הראייה של הסטודיו שהפך להיות גם במידה מסוימת מענה מצוין לכלל האוכלוסייה, בני הנוער שנחשפים ולאט לאט המודעות גוברת, ואם זה בעידן שלנו שהקליניקה והרפואה מתעסקת באופן ישיר בנושא של אימוני התנגדות כחלק ממערך קליני טיפולי ומניעתי, אז כמובן הרווחנו. בנימה הזו אנחנו גם נזכיר שהאולימפיה היה באמת פרק רלוונטי לתקופה הזו, ובאמת העברתם חוויה מדהימה, גם לי באופן אישי היה נהדר לשמוע ולהכיר קצת ככה את התובנות, ואנחנו גם נזכיר לצופים ולמאזינים שבפרקים הבאים אנחנו נארח גם מתחרה ונשים נוספות שיוכלו לספר גם על התחום המאוד מרתק ומעניין של הפיתוח גוף בנשים. אז בנימה יפה זו, אנחנו כמובן מזמינים אתכם להמשיך לצפות, להיות איתנו, להיות חלק פעיל בערוץ, ותודה רבה מאור, אם יש לך איזה משהו להוסיף לסיום, כמובן הבמה שלך. כן, שיעשו לייק, שיעקבו, ואנחנו נראה עוד הרבה תכנים מגניבים. דרך אגב, הייתה לנו תגובה מהפעם הקודמת לגבי עניין הסאונד, אז אנחנו מקווים שהסאונד כרגע ישתפר, כי סידרנו קצת המיקרופונים וכאלה, אנחנו משתדרגים עם הזמן, אנחנו בסופו של דבר עושים את זה כתחביב שלנו, אבל כן רוצים שאנשים ייהנו מהתוכן, אז אם אתם נהנים מהתוכן, נשמח אם תשאירו תגובה, ככה שנדע אם להמשיך, ואיזה כיוונים גם אתם רוצים, אתם יכולים לכוון אותנו, ואנחנו נלך לכיוון הזה, אז נגיד תודה רבה, עד לכאן, שרירים ומחקרים, ניפגש בפרק הבא.